אומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול. הוא אומר, לא, אבל אלוהים החליט שבעולם צריך לאכול כדי להיות בריא. טוב, אז אלוהים החליט שצריך לעבוד כדי להביא את האוכל. עכשיו אני אתן את זה, יקצין את זה עוד יותר. בוא נניח שבן אדם ישב בחדר סגור ויגיד, אני עכשיו רק לומד, מאמין באלוהים, אני גם לא אוכל. אני מאמין באלוהים שיעשה אותי בריא גם בלי לאכול. נגיד, גם הוא לא באמת מאמין באלוהים. למה? כי מה הוא עושה? הוא לומד. למה הוא לומד? כי הוא אומר, אם אני אלמד, אז אחרי שאני אמות, אני אקבל גן עדן. אבל אם אתה, אז זאת אומרת שהוא עובד בשביל פרנסה לעולם הבא. יש אחד שעובד, הוא אומר, אני לא צריך לעבוד בשביל פרנסה, אל תשתדל לפרנסה, אל תסמוך על אלוהים ותלך פרנסה. אבל אם אתה כל כך מאמין באלוהים שהוא טוב ושהוא עושה הכל בחינם, אתה חל חשבונו, הוא יכול לפרנס אותך, הוא מפרנס את כל העולם, למה שהוא לא יפרנס אותך? אז אותו דבר גם ברוחניות, למה אתה צריך כל כך להתאמץ לעשות כל כך הרבה פעולות כדי לקבל איזה משהו טוב לעתיד לבוא? איך זה עונה לתשובה לדעתך? שזה רגע אחד, זה היה לגבי העניין של האם לגבי העניין שצריך פרנסה. עכשיו, מצד שני, אבל מי באמת אמר שצריך פרנסה? מי החליט את זה? זה בן אדם מחליט. עכשיו, מה האבסורד פה, שחייבים לזכור את האבסורד? משהו פה לא הגיוני בסיפור. לא יכול להיות שבן אדם בא לעולם, מת בסוף, והוא בטוח שהוא צריך להתאמץ כל כך הרבה קשה כדי לא למות, למרות שהוא בסוף יודע שהוא ימות. משהו פה לא מסתדר, כאילו. הרי מראש אתה יודע שבסוף תמות. אז למה אתה מתאמץ כל כך קשה לא למות? כאילו, זה לא הגיוני. כאילו, בן אדם קם בבוקר, הולך לעבוד, מזיע, מתאמץ. הבוס שלו צועק עליו, הלקוחות שלו צועקים עליו, והוא מתאמץ. ולמה אתה מתאמץ? כדי שיהיה לי מה לאכול. ולמה אתה רוצה לאכול כדי שאני אחיה? אבל אתה לא קולט שבסוף אתה מת, כאילו, מה אתה כל כך מתאמץ? אתה מבין את זה, אז פתאום אתה מאבד את המשמעות, כאילו, אתה חיים הופכים לנו משם, כאילו... יכול להיות, לא אכפת לי עכשיו מה החיים הופכים, השאלה מה האמת קודם כל, החיים מבחינתי שיהיו רעים. נגיד שזה אמת, עכשיו פתאום אתה... לא יודע, קודם כל זה לא נכון. למה כאילו לקום בבוקר? לא, אבל השאלה נכונה, לא אכפת לי שבנם יאבד את המשמעות, השאלה אבל היא נכונה. אם אתה, משהו פה לא הגיוני בהתנהלות של בני אדם, הם כאילו מתאמצים, מתאמצים, מתאמצים להשיג משהו שהם מראש יודעים שהם יפסידו אותו. זאת אומרת, זה כמו נגיד שקבוצת כדורגל מתאמנת, למרות שהם מראש יודעים שהם יפסידו במשחק. אז הם ישבו ויחכו למות פשוט. יכול להיות, כן, אולי. אולי, אני לא יודע. אני דרך אגב לא יושב ומחכה למות. אני רעב, אני אוכל. אפילו אם אני צמא, אני שותה. לא, לפי מה שאתה מדבר. נכון, נכון, נכון. באופן קבוע, אז תשבו, תחכו למוות. זה עד שלוש שאלות בכלל. תכינו שאלות, אתם שואלים שאלות, אז... אני שואל שאלה עקרונית, האם זה הגיוני? יש לכם שאלות, תשאלו את השאלות, אבל אין שאלה באמת. אין שאלה. אני רוצה לתת דוגמה. נגיד שעכשיו בן אדם צריך לצאת לשדה קרב. בן אדם צריך לצאת לשדה קרב, והוא אין לו כלי נשק בכלל, אין לו שום כלי נשק. הוא עכשיו יוצא לדו-קרב, הוא יוצא לדו-קרב, כמו במערבונים. אחד מול השני הוא יוצא לדו-קרב עם מישהו שהוא יש לו אקדח, יש לו לא אקדח, יש לו נשק אוטומטי, יש לו תותח, okay. יש לו, והוא אין לו שום כלי נשק. האם זה הגיוני שבן אדם בלי כלי נשק, שיודע מראש שהוא יפסיד להוא שנמצא עם כלי נשק, האם זה הגיוני שהוא יתכונן לדו-קרב? למה אתה מתכונן? הרי בכל מקרה בסוף אתה מת. כאילו, זה לא, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אם אתה מראש יודע שהקבוצה שלך תנצח, אז למה אתה מתאמץ כל כך? אם אתה מראש יודע שבסוף תמות, למה אתה כל כך מתאמץ? כאילו, מה העניין? זה לא הגיוני, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אני יודע את התשובה, אבל יש פה משהו לא... משהו פה, אנשים מטורפים על כל הראש. כאילו, הוא מתאמץ, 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 הוא מפחד שיפטרו אותו, למה אתה מפחד שיפטרו אותך? שלא יקרה לי, ומה יקרה, ואם זה יקרה, לא, שלא, ואז אני יכול לב, אני אמור. אבל זה פותח לך את השאלה, מצד אחד. ואז מצד שני, אז מה? מה עכשיו? קודם כל, מי אמר שאתה שואל, אם זה נכון, אז מה עכשיו? לא יודע, צריך לחשוב. אני לא מפחד משאלות. השאלה היא במקומה עומדת. לא אכפת לי מה התשובה תהיה, ולא אכפת לי כמה סחרחורת גורמת השאלה. השאלה צריכה להישאל. מי שיש לו כאבי ראש, שיקח, לא נעשה פרסומת לזה, אסור. קיבלתי תשובה, ומה עכשיו? רגע, נו. אין לי עוד.
יש פה עוד פעם, ועכשיו יש פה עוד שאלה. נניח שאומרים לך, אתה לא צריך לאכול, קיבלת פטור מלאכול, אתה באמת יכול לא לאכול? אתה בכל מקרה תרצה להמשיך לאכול. אנחנו עוד פעם חוזרים לקטע של הבחירה, האם בכלל יש לך בחירה? נכון, אין ייעוד, אין בחירה, אז אין שאלה. אבל הוא לא מבין את זה ככה. אני יכולה לשאול עכשיו שאלות שאנשים שואלים אותי, לא בסדר, כדי שנחדד אותם, שבאמת פעם ימינו אותי, מבחינתי באמת כבר אין שאלה, זה לא שנשאל שאלה ותענה לי עוד פעם שאין בחירה. אני אומר לעצמי, אני שואל אותך כי אני חושב לעצמי, סבבה, כל הבעיות האלה בכל השאלות שלהם שאלות, אבל ברגע שאתה מבין בסופו של דבר שאין ייעוד, אז אין השאלה על זאת משמעות בכלל, כי אין ייעוד. כי זה לא משנה תכלס. כשאין ייעוד, אם באמת בן אדם חווה שאין שום ייעוד, הוא חווה צי השלמות. הוא אף פעם לא חי יותר טוב מזה. מצוין. למה? רגע, למה? כי אם אין ייעוד, תבין, לחוות... מה זאת אומרת אין ייעוד? מה זה לחוות אין ייעוד? לחוות אין ייעוד פירושו לחוות שאין שום דבר בעולם שיש לו ייעוד. ואז יש זרימה מוחלטת. רגע, רגע, שנייה. כי אם בן אדם אומר, לחיים שלי אין ייעוד, אבל לעולם יש ייעוד, אז הוא לא, עדיין לא הגיע לאין ייעוד המוחלט. הרי איך התחיל כל הסיפור? השאלה מה הייעוד של האדם, היא בעצם נובעת מזה שהאדם חווה שלפעמים יש ייעוד לדברים בעולם. משם התחיל העניין. עכשיו נגיד שבן אדם הולך ברחוב, פתאום נופל עליו, מישהו נופל עליו מלמעלה מים. הוא שואל, רגע, למה נפל עליהם מים? מי זרק את זה? מה, הוא שטף את הבית או שהוא רצה לשפוך עליהם? זאת אומרת, הוא מחפש את הייעוד. למה בן אדם רע לו בחיים? כי הוא מחפש ייעוד. סיבה. הוא מחפש סיבה, קורה לו משהו, ולמה אני חולה, ולמה אני בריא, ולמה זה הצליח לי? הוא באמת חושב שיש סיבה למה זה קורה. עכשיו, אם בן אדם מגיע להבנה, אם בן אדם קצת מתבונן בדברים, הוא אומר, רגע, בוא, לאיפה כל הסיפור הזה הולך? יש פה עולם שלם של אירועים, לאיפה כל התהליך כולו הולך? כאילו, במקום להסתכל לאיפה אני מתקדם, גם צריך להסתכל לאיפה העולם הזה מתקדם. כאילו, מה קורה פה? כאילו, לאיפה כל הדבר הזה זורם? ואם אתה קולט שהדבר הזה זורם לשום מקום, ולמה הוא זורם לשום מקום? לא כמטאפורה, גם כפשוטו, למה הוא זורם לשום מקום? כי הוא בא משום מקום. המקום נוצר משום מקום וחוזר לשום מקום. זה מחזוריות כזאת, מקום אין מקום, מקום אין מקום. הרי יש לך כאילו היווצרות ואחר כך זה העלמות, היווצרות והעלמות. אם בן אדם מבין את זה, אז ממילא הוא מבין, כאילו אם בן אדם חווה שלשום דבר אין סיבה, אבל הוא חווה את זה במוחלטות, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואם בן אדם נגיד חולה, גוסס, והוא סובל, והוא אומר למה זה קורה לי, והוא מבין ש... אתה יודע למה זה קורה לך? כדי שזה יקרה לך. כל התהליכים כולם בעולם קיימים כדי שזה יקרה לך, זה הייעוד. אתה יודע מה הייעוד שהעולם קיים? כדי שעכשיו תסבול. הוא באמת חווה את זה, לא לטובה או איזה שטות אחרת. הוא באמת חווה שכל הייעוד של כל העולם כולו נוצר בשביל שעכשיו תסבול. עולה אפך. לא משנה, כל דבר. לא משנה, לא. לא משנה, אז הוא נהנה. כי הוא אומר, וואלה, כל העולם כולו נברא בשביל עכשיו, אז ברור שטוב לי.